כל העם, צהריים טובים. אנחנו כאן, הפעם, במרכז העיר ירושלים, משמיעים את הקול שלכם. זאת התוכנית שלכם ובשבילכם. אנחנו כאן עד השעה 4 ברחבת המשביר הישן. כל מי שרוצה לשוחח איתנו, מוזמן. ואנחנו כבר עם האורח הראשון, צהריים טובים. מה שלומך? שלום. אנחנו ככה צדנו אותך ושמענו שיש איזשהו תחום שאתה מתעסק ופעיל בו. יוצא דופן לבני נוער בגילך. ספר לנו. כן, אני מדי פעם, אני רואה אנשים ברחוב מבקשים צדקה, לפעמים אני פשוט ניגש אליהם, שואל מה שלומם, ומדי פעם מתחילים לספר לי קצת עליהם, ואני חושב שזה מאוד מעשיר. אז בוא באמת ספר לנו מי אותם אנשים שאתה מדבר עליהם. אני מדבר בעצם על כל מיני הומלסים ש... מחוסרי דיור? מחוסרי דיור שנמצאים כאן ברחבי העיר, בעצם, זה הרען. מה קורה באמת במפגשים שאתה נתקל באותם אנשים? אני חושב שזה פשוט, זה גורם לי להבין קצת כמה חיים של אנשים יכולים להיות עצובים. כאילו, כמה אני זכיתי בחיים כאילו שהם לא עצובים. ו... פרופורציה. כן, פרופורציה. בשיחות שלך אתה יכול לספר לנו קצת מה קורה? אולי איזה מפגש יוצא דופן שהיה לך עם אחד ממחוסרי הדיור האלה? כן, קרה לי לאחרונה, אני דיברתי עם... עם אחת, אני לא לגמרי הבנתי עם יומלסית, אבל היא קיבצה נדבות בעצם בשביל תרופה שלה, היא הייתה צריכה קנאביס רפואי וזה עולה מאוד יקר. אז היא קיבצה נדבות בעצם, אישה מאוד מבוגרת שקיבצה נדבות עם ציוד של בית חולים, זה היה לי מאוד מוזר. אז ניגשתי לה, שאלתי את מה שלומה, וזה לא שהייתי צריך להתחיל את השיחה, היא פשוט רצתה לספר לי על החיים שלה. ותוך רגע היא פשוט התחילה לספר לי על כל הקורות חיים שלה, וראו איך היא שמחה שמישהו מתעניין בה, ואיך זה גורם לה לאושר. והיא סיפרה לי על זה שהיא איבדה תקווה מהחיים, כי הבת שלה נרצחה, והיא גם בעלה נפטר כאילו לפני הרבה שנים, ו... אסון רודף כן. אסון ממש. ואתה היום נמצא איתה באיזשהו קשר אולי? לא, אני לא, כי אני חושב שעם כל הכבוד, כאילו עם כל זה שאני מנסה, להיות חבר, נגיד, של אדם כזה, זה יותר מדי קשה, נפשית. אני חושב שפשוט צריך לבוא, להגיד שלום, להיות חברותיים, לשאול איך היום. גם אם אתה לא מצליח לתרום כלכלית, העיקר תיתן תשומת לב לאותו בן אדם. כן. יפה מאוד. ובתקופת הקורונה עשית אולי איזשהו משהו יוצא דופן עם אותה אוכלוסייה? לא, לא במיוחד. היית פעיל בתקופה הזאת? היית בבית? איך עברה התקופה עליך? התנדבתי בחווה, כאילו, אצל חווה של איך, נו, חיילים, כאילו עם, איך קוראים לזה? אחרי קרב, כזה. הלומי קרב? כן. הלומי קרב, חווה של הלומי קרב, היה נחמד, כאילו, ראינו צון וכאלה. מה היית שם? איך הצלחת אולי לעזור, לטפל באותם אוכלוסייה? באומלסים, אני לא חושב שאני פעיל בקטע הזה. אני יותר פשוט שאני רואה, נגיד, בן אדם ברחוב, אני מנסה לתת לו כמה שיותר תשומת לב וכמה שיותר, בעצם, זה, כי כשאני חושב שאנשים עוברים לאדם ומרימים את האף או אפילו צועקים עליהם, תשיג עבודה ואמירות כאלה, זה אמירות כל כך, זה דברים חסרי רגישות, כי הם אנשים שעברו מלא דברים קשים בחיים, ואי אפשר לדעת מה הבן אדם הזה עובר או מה הבן אדם הזה חווה צריך עכשיו. צריך להיות רגישים לסביבה שלנו. צריך להיות מאוד רגישים ולשים לב, כן. אני יכול לשאול אותך קצת על ענייני היום, אקטואליה, משהו שמעסיק אותך? כן, סבור. מה אתה חושב על מה שכרגע קורה במדינת ישראל, לרבות החלת ריבונות, שצפויה לקרות ממש בקרוב? אני אגיד לך, בקטע של החלת ריבונות וזה, אני חושב שזה יותר מדי מסובך, אז אין לי כל כך דעה, אבל... משבר הקורונה מעסיק יותר, אותך? יש לי דעות לגבי, נגיד, אולי... ההריסה של לבן, או לגבי החינוך בארץ עכשיו, אם אתה מתאים... מה עם סוגיות החינוך באמת? אוקיי, אז עם זה יש לי הרבה בעיות. נמצאת על הפרק. אני חושב שזה גם אחת הבעיות שגורמות לאנשים אחרי זה להרים את האף ברחוב, זה איך שמלמדים. אני חושב שלתת לאנשים ציונים ולהגיד להם כמה אתם שווים לפי זה, זה גורם לאנשים אחרי זה לרצות, לחפש את המקום הזה של הכבוד. אתה נגד שיטת הציונים בבתי הספר? אני נגד שיטה שגורמת לאנשים לחפש כבוד. כי האנשים בבית ספר זה לא רק ציונים, זה גם זה שגורמים לאנשים בוגרים בכיתה י' עד י' ב' שהם אנשים עם רצון משלהם, במחשבה משלהם, אומרים להם לשבת, לוקחים להם את הזמן בעצם, הוא לא שלהם, הוא שייך להם, וזה גורם לאנשים לחשוב שהם לא חשובים, ואז הם מחפשים את הכבוד בדרכים אחרים, והם יכולים לחפש אותו בדרכים הרסניות. אם אתה היית יכול לשנות משהו במערכת החינוך, משהו אחד, מה היית משנה? אולי מורים יותר טובים, כי
עכשיו, תלמידים מסתכלים על מורים, וברגע שמורה יהיה חסר... מה הופך מורה לטוב? כי אני בטוח שאם עכשיו המורים שלך יצפו בזה, הם קצת יעלבו, כי מבחינתם הם כן מורים טובים. מה מבחינתך הופך מורה מטוב לטוב יותר? עכשיו, זה בעיקר חוסר אגו. ברגע שבן אדם יודע לוותר על המקום שלו בשביל להבין מקומות של אחרים, אז אני חושב שזה מראה לכולם. כאילו, יש בודדים כאלה, אני לא ככה אפילו, אבל ברגע שבן אדם באמת יכול לוותר על המקום שלו ולהבין תלמידים, אני חושב שאלו האנשים שראויים להיות מורים. אלה הם האנשים שראויים להיות מורים. כי תלמידים הם מאוד חצופים יכולים להיות לפעמים, וצריך להיות בן אדם מאוד מיוחד בשביל להיות מורה טוב. ואיפה האחריות שלכם כבני נוער על החוצפה וההתנהגות שאינה במקומה? כל אחד צריך כאילו גם לשמור על עצמו, לנסות לעזור חברים שלו. ברגע שיש גם נחמדות בכיתה, ברגע שאכפת מכל אחד, גם למורה, גם התלמידים, אכפת מכל תלמיד, כשמישהו לא ניגש למתכונת, שואלים אותו, אחי, מה נסגר? למה לא הגעת? או נגיד, מישהו לא בא, שואלים אותו. ברגע שדבר כזה קורה, אני חושב, בכיתה שלי, אני חושב שזה די קורה, כאילו, אני חושב שזה מאוד יפה, כי אנחנו כיתה מאוד מגובשת, ואני חושב, אחלה חברים יש לי שם. אבל לתארי זה לא קורה בכל כיתה, ואני יכול להיות שגם בכיתה שלי זה קורה ואני מפספס, כאילו, זה לא קורה מספיק. וככה, באמת לסיום, מה עומד על הפרק כרגע? מבחני בגרות, אני מבין. כן. מרגישים מוכנים? המורים הכינו אתכם כמו שצריך? כאילו, היה קצת קורונה, זה קצת הרס, אבל בכללי חצי קלאץ'. בכללי חצי קלאץ', איך אפשר לשפר את זה? אני לא חושב שכל כך אפשר לשפר את זה, זה היה יותר משבר של קורונה, לכן לא היינו מוכנים. אבל בכלל גם, אני נגד שיטת המבחנים, אני חושב שצריך לעשות את זה שיטה אחרת, ללמד תלמידים ללמוד, לא ללמד תלמידים לשנן. לי יש מורה מצוין, הוא מלמד אותי ללמוד, לדעתי עוזר. אז המון בהצלחה בתקופת המבחנים. אנחנו מאוד שמחנו לשוחח איתך, שיהיה לך המשך יום מקסים. המשך יום מקסים. תודה רבה. כל היום אנחנו ממשיכים כאן במרכז העיר בירושלים, וכבר ממש מיד מצטרפת אלינו האורחת הבאה. ברוכה הבאה, צהריים טובים, אנחנו אומרים למי. רגע, רק תחזיקי את המיקרופון בבקשה. כן. אימאלה, מה זה מפחיד הכיסא הזה? הכל בסדר, הכל בסדר. לא, אני לא יושבת פה. לעמוד. את מעדיפה לעמוד. כן. בסדר גמור, אז אני אעמוד ביחד איתך. כן, צהריים טובים, למי אנחנו אומרים? היי, לרונה. אהלן רונה, נעים מאוד. ויש איזשהו משהו ככה שמעניין אותך על סדר היום, שאת רוצה ככה לעלות ולנצל את הבמה אצלנו? יש לי שתי דברים. רק טיפה קרוב? שתי דברים להגיד. כן. הם אומרים שקודם כל בגלל הקורונה, שאומרים שצריך לשים מסכות. והנה, כל מיני אנשים באוטובוס גם לא שמים מסכות, לא מקפידים. אז זה אחד הדברים שהם מאוד חשוב לשים, לאחד. שתיים, יותר חשוב לי מהפאקינג קורונה, סליחה לביטוי. באמת סליחה, כן. לי יש ילד שרוצים לקחת אותו לאומנם מצד של תבואים בדוי הגרוש שלי לאנטה בשטחים. משרד הרווחה רוצה לקחת ילד לשטחים אצל הערבים, זה נראה לך הגיוני? אה? אני אישית הסיפור, אני לא מכיר אותו אז אני לא יכול להביע דעה לעומק. אם הלוואי ושיגיע והרבה אנשים יראו ויסכימו איתי שהילד הזה לא צריך ללכת למקום הזה. באמת, זה כואב לי על הלב. שילד כזה, שהוא ילד יהודי, למרות שאבא שלו ערבי, אבל הוא לא צריך להיות במקום הזה. בהחלט סיפור מרגש, רונה. תודה רבה ששוחחת איתנו, ואנחנו מקווים אולי גם תשדרו ותגידו לעם שיתעורר קצת. שיהיה סיום טוב לסיפור הזה, בעזרת השם. כי זה לא משרד הרווחה, זה פאקינג משרד הרווחה שיתעוררו קצת. תודה רבה ששוחחת איתנו. אנחנו נצא להפסקת פרסומות קצרה. מיד לאחרי אנחנו נהיה כאן ברחבת המשביר. אתם מוזמנים להצטרף אלינו, אנחנו כאן. עד השעה 4, הצטרפו אלינו. כל העם, תודה רבה שחזרתם אלינו כאן ברחבת המשביר במרכז העיר בירושלים. ואיתנו כבר נמצא האורח הבא, צהריים טובים לאוריאן. אהלן, צהריים טובים. מה שלומך, הכל בסדר? ברוך השם, מה שלומך? מה מביא אותך אלינו? מה ככה בא לך לדבר? וואלה, אני חיכיתי פה בכלל לאוטובוס. חיכית לאוטובוס? פגשתי את חבר שלנו מערוץ 20. חבר יקר? אני חושב שכאילו אנחנו צריכים שנייה להתעורר... מה קורה איתנו, העם?
מאיזה בחינה להתעורר להבין? בדיוק עכשיו היה לי שיחה עם, עם איזה חבר שאני לא מספיק מבין בפוליטיקה וזה, אבל פתאום אמר לי בטלפון ש... שכאילו ה... שביבי היה איזה סיפור שהוא קיבל הטבת מס עכשיו, אני לא יודע, זה בקשות, זה כאילו מתעסקים, תחושה שפשוט המנהיגים שלנו לא מתעסקים, מתעסקים ב... פשוט רואים את עצמם. אוקיי, אז בוא רגע נעשה שנייה סדר בדברים, כי באמת זה גם משהו שהוא עלה אתמול. אז למעשה יש חוק שמתיר החזרי מס לכל אזרח במדינת ישראל. מדובר על הוצאות רכב של ראש הממשלה, לרבות ההגנה על הרכב המשוריין שבו הוא נוסע. ובאמת לכל ראשי הממשלות הקודמים העניקו את ההקלה במס הזאת, ולראש הממשלה הנוכחי לא אפשרו אותה, וועדת הכספים בסופו של יום כן תקנה את ההחלטה. יש הטוענים שבאמת מדובר במשהו שעומד לזכותו, ויש כאלה שחושבים שראש הממשלה נתניהו אולי צריך להיות שונה מכולם ולשלם על דברים שקודמים לו לא שילמו. איפה אתה עומד? אני מרגיש ההתעסקות בזה בכלל, ולא, ושהעם לא נמצא בפריים טיים. העם, אם זה אני אומן בתחום שאני מוזיקאי, אם זה העולם של האומנים, אם זה כל העצמאים, שהתחושה היא שפשוט אנחנו משלמים ביטוח לאומי במשך שנים. רק השתחררתי מהצבא, ישר קיבלתי מכתב שאני צריך לשלם ביטוח לאומי, ולא החסרתי אף תשלום, ובסוף כשאתה מגיע למצב כזה, אז... שזה חוק של חצי שנה אז, שנותנים לך ללא ביטוח לאומי אחרי השחרור, לא? לא יודע, אני... קיים. בכל מקרה, קיבלתי את המכתב, וכשקיבלתי, אני כבר בן 27, אני לא זוכר מתי זה היה בדיוק, אבל אני שילמתי ביטוח לאומי כחוק וכדין. אני ועוד כנראה מאות אלפים כמוני עצמאים, שבסוף היום זורקים עלינו כמה מאות שקלים. אתה מצפה שתהיה יותר עזרה לעצמאים ולאמנים? שתהיה עזרה קודם כל לכל אזרחי מדינת ישראל שמשלמים את החובות שלהם, אז מגיע להם גם הזכויות שלהם. החוויה שלי פשוט היא שאנחנו נמצאים במין תחוש, אני די בהדחקה כזה שכאילו אין משכורת, ואני כאילו חי באיזושהי צורה של צמצום, אבל לא באמת, לא באמת עושה מספיק שינוי. זאת אומרת, אני כאילו קצת בהדחקה, עדיין לא, ולמרות שעברו כבר שלושה חודשים, כאילו, אני כאילו מרגיש שאני בעצמי לא עושה מספיק, וכאילו חיים איזה שהם חסכונות, וכאילו זה בסדר, טוב, אני אוכל את החסכונות של עצמי, שחסכתי לעצמי, אבל יש אנשים ש... ללא ספק זה אחד הנושאים שעולים על הפרק לא מעט, על העזרה שהמדינה מעניקה. אנחנו נודה לך ששוחחת איתנו, וכמובן נאחל לך שהמצב הזה גם יסתדר במהרה. אז אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות ממש ממש קצרצרה, מיד לאחריה אנחנו כאן נמשיך להשמיע את הקול שלכם. כל העם, שערו עמנו. תודה רבה שחזרתם אלינו. אנחנו עדיין כאן ברחבת המשביר הישן בירושלים, ואיתנו נמצא אורח מאוד מעניין. צהריים טובים למאור, מה שומך? בסדר. בוא, ספר לנו, במה אתה מתעסק ביום-יום? אני מדריך קרב מגע. אני מתעסק עם כל מיני אוכלוסיות, ומלמד במרכז לאומנות לחימה טדי, בגילו ובעוד מקומות. יפה מאוד. ובחודשים האחרונים, תקופת הקורונה חיזקה או החלישה את העבודה? החלישה את העבודה, בטח. היה חודש וחצי שלא עבדנו, וחזרו משהו כמו 50% תלמידים. עכשיו, בתקופה, בשבועיים האחרונים קצת מתוששים, אבל זה ייקח זמן. ייקח זמן, אתה אומר. אז באמת ככה, מבחינת קרב מגע, אני מאמין, בטח במקום כמו ירושלים, הייתה לא מעט עבודה, אני מאמין, בשנים האחרונות. בוודאי, בוודאי. הייתה תקופת סכינאות, שעשיתי המון המון סדנאות. ויש, בכלל, יש בירושלים ביקוש לדבר הזה. זאת עיר מאוד מורכבת. ואתה יכול להיות מותקף כאילו רק בשל היותך יהודי או משהו כזה. כן. אז אנחנו עוד נחזור לעניין הקרב מגע. אני רוצה ככה לשאול אותך באופן כללי יותר. אנחנו בימים האחרונים שומעים שיש קצת משברים בממשלה, אולי בחירות, אולי ריבונות. איפה הדבר הזה תופס אותך? זה מאוד מורכב. ואני חושב שכאילו ברגע שיהיה את הסיפוח הזה, זה יגרום להרבה בלגן. זה יגרום להרבה מאוד בלגן. מבחינה ביטחונית. מבחינה ביטחונית. אני ימני בדעות שלי. אני ימני בדעות שלי, אבל אני חושב שזה עלול להיות מאוד מיותר.
ויכול להציט פה אינטיפאדה שלישית. אמנם לי, לי יהיה עבודה מזה, יכול להיות, אבל עדיף שלא. עדיף, אתה אומר, להשעות את תוכנית הריבונות בכדי לא להציט זעם של טרור ערבי. זעם של טרור ערבי, זעם מהאום, כל מיני דברים שיכולים להיגרם איתו. אז איך באמת, אתה יודע, בתקופתו בגין החיל ריבונות, והיה בסדר. אבל בגין גם נתן שטחים. בגין גם עשה ביטוי. אבל אני מדבר רק על הריבונות בתוכנית, בעצם בתוכנית שהוא החיל ריבונות ברמת הגולן, בתחילת שנות ה-80, זה היה כבר אחרי שהוא, מה שנקרא, החזיר את סיני, פינוי ימית, זה היה כבר כמה שנים לאחר מכן. הוא החליט ביום אחד שהוא מחיל ריבונות על רמת הגולן, הוא לא נתן שום מחווה לסוריה. ואיך הצטערת בעיני העולם אז? קסו. אבל היום אתה מצטער בעיני העולם בגלל התקשורת, כל מיני גופי תקשורת, אתה מצטער רע בעולם. אוקיי. זאת אומרת שכל דבר שאתה עושה, אבל לא יודעת נכון שאנחנו, עם ישראל, שישבנו לאדמתנו, נמצאים בבית שלנו, בעצם נעשה את המובן מאליו, שזה להיות ריבונים על נחלת אבותינו. זה נכון, אבל יש גם דרכים לעשות את זה. פה זה כאילו חד צדדי. תהליך של דיבור, תהליך של, לא יודע, להגיע לאיזושהי פשרה, כי יש פה גם צד שני ש... אבל התוכנית הזאת זה לא תוכנית שמדינת ישראל יזמה אותה. ארצות הברית יזמה אותה, נשיא ארצות הברית, דונלד טראמפ, שהערבים אמורים להיות שותפים מלאים להם, פשוט מסרבים. זה בעיה. בעיה גם שיש בחירות עוד מעט בארצות הברית. דונלד טראמפ זה הצעדים האחרונים שלו, לפי מה שזה נראה גם הוא לא יהיה אחרי הבחירות האלה. אתה מעריך שהוא יפסיד? אני מעריך שברור שיפסיד. ברור. ברור שיפסיד. לא, גם אנשים אמרו שברור שהוא לא ינצח. הוא ניצח בגלל האלקטורים, הוא לא ניצח כי היה לו יותר קולות. עדיין, זאת שיטת הבחירות אצלנו. אני לא בטוח שיהיה לו גם אלקטורים הפעם. זה מה שהיה לו פעם שעבר, הוא לא ממש פופולרי שם בעיני השחורים, בעיני כל מה שיש שם, יש עליו הרבה. מה יקרה אם הוא יפסיד? מה ישתנה? יכול להיות שיבוא נשיא אחר ולא כל כך יאהב את הרעיון שלו, שהוא תומך מנילף שלנו. ואז כאילו, זה בדיוק יהיה בתפר של הזמן, זה עלול לסבך את כל המצב. יכול לשאול אותך ככה, ממש בקצרה, כי אני עוד רוצה לחזור לעניין הקרב מגע, מה עמדתך בכל הנוגע לבית המשפט העליון, בגץ, פסילת החוקים שלהם לאחרונה? צריכים שיהיה בגץ, אבל יש גם דברים שהם צריכים להחליט בכובד ראש. אפשר לבטל גם את בית המשפט כל הזמן וכל הדברים. אבל זה שהם פסלו את חוק ההסדרה, חוק שחוקק בכנסת, אתה חושב שזה נכון שבסופו של דבר 11 שופטים מתעלים על נבחרי הציבור שלנו? לא בטוח. לא בטוח, זה מורכב. אז אני באמת ברשותך רגע רוצה לחזור לתחום הקרב מגע, שזאת נחשבת אומנות לחימה, אני יודע שהיא ישראלית. שיטת לחימה ישראלית. שיטת לחימה ישראלית. שיטת לחימה ישראלית, עם מבדי אור זכרון לברכה, פיתח אותה, זה התחיל בצבא, זה יצא לאזרחות. שיטה שעושה לנו המון כבוד בעולם. עושה לנו המון כבוד בעולם. המון כבוד בעולם. ובעצם התורה שלה על רגל אחת זה להיחלץ מסכנה. להימנע מסכנה, ואם צריך גם לנטרל את האויב. מה זה אומר להימנע מסכנה? זאת אומרת שאם מישהו קילל אותי או שם על היד, אני קודם כל אומר לו, מנסה להרגיע אותו. הכל בסדר, הכל זה, הולך כמה צעדים אחורה. אבל ברגע שהוא תוקף אותי ואין לי ברירה, אני אתקוף אותו חזק מאוד. אוקיי, אז בעצם לנסות למנוע את התקיפה באמצעות שיח? באמצעות שיח, התרחקות, התגוננות, אבל אם אין לך ברירה ואתה במצב של חיים ומוות, אתה פועל בצורה הכי הכי חזקה. אתה יכול למשל ככה להדים לי מה קורה, אם נגיד מישהו עכשיו ברחוב מתנפל וחונק אותי, יש איזשהו משהו שאני יכול לעשות? אני יכול להראות לך טכניקה אם אתה רוצה. אני אשמח. אוקיי, סבבה. לעמוד, לשבת? אנחנו צריכים לעמוד ולעשות את זה, השאלה אם נצליח עם המיקרופונים לעשות את זה. אנחנו נצליח. אנחנו נצליח אולי. אנחנו נצליח. אז בוא תראה. לך תדע, אולי תדע, מסגרת עבודתי לעיתונאית עוד יום אחד. אוקיי, אם אתה שם עליי את היד בצורה הזאת, חונק אותי פה. אני צריך לחנוק אותך. אתה חונק אותי בצורה הזאת. מצוין, תחנוק, חזק אפילו. אין צורך. תחנוק. אתה סוגר לי את נתיב האוויר, נכון? אוקיי. אתה סוגר לי את נתיב האוויר, אני שם את היד, משחרר, נותן לך ברך לתוך המסעה. אוקיי. זה פעולה מאוד מאוד פשוטה. גם אם אתה עכשיו צריך לעשות אותה ולא למדת קרב מגע, האגודל שלך פה נפתח, ברגע שאני עושה את זה, האגודל משתחרר ויש לי נתיב אוויר. ברגע שיש לי נתיב אוויר, אני יכול לתקוף, אם זה עם הידיים, אם זה עם הרגליים, ולהמשיך את ההתקפה שלי. אוקיי. במידה, ושמת על היד. אז אם חס וחלילה תוקפים אותנו, מכה על היד. קודם כל לא להגיע למצב הזה, כי אם אתה בא לשים עליי את היד, אני צריך להזיז לך אותה קודם. כמובן. אבל במידה והצלחת להגיע למצב, ואני לא הצלחתי לזהות, אני פותח את נתיב האוויר ותוקף אותך מיד. יפה מאוד. זה כבר מצב שלי. אז טוב, למדנו משהו חס וחלילה שלא נצטרך להשתמש בו, אבל כמו שאמרנו, בארצנו הקטנה לפעמים אנחנו נאלצים להתמודד. בוודאי. גם לצערנו עם התקפות כאלה ואחרות. בוודאי. אבל שזה יהיה רק לצורך האימון והתרגול. מאור, תודה רבה.
שהיית איתנו, ונקווה ש... תקבל את טוב. העבודה שלך תישאר בגדר תיאוריה בלבד. בוודאי. תודה רבה שהיית איתנו. אז כן, מיד לפני שאנחנו נכניס את האורח הבא, אנחנו באמת נייחל שתוכנית הריבונות כמובן תעבור ובצורה נעימה וחלקה. ואלינו מצטרף האורח הבא, אלישע, מה שלומך? צהריים טובים. טיפה רק תקרב את המיקרופון. אז הבנתי שיש איזשהו נושא ככה שבא לך במיוחד לדבר עליו. וואלה, כן, היום אושרה בקריאה טרומית בכנסת ישראל בשעה טובה הצעות חוק באי הפללה ולגליזציה של קנאביס, זה ממש היום. אותי באופן אישי זה מאוד מרגש ומשמח, אני כבר שנים מחכה ליום ש... אנחנו מדברים על קנאביס רפואי? לא, לא, כמובן שגם רפואי צריך לדאוג, אבל אני חושב שלגליזציה ושוק מסודר ומפוקח כמובן יכול גם רק לעזור לחולים בישראל, וצריך לעשות הכל בשביל לעזור להם, אבל אני מדבר ספציפית על... נושא של הסדרה של שוק פנאי לאוכלוסייה מבוגרת. זאת אומרת, אלי, שאתה בעצם בעד שאדם בוגר יוכל לצרוך קנאביס. חד משמעית, אני בעד, והרבה הרבה מאוד אזרחים ואנשים טובים במדינה הזאת נפגעו. מה חיובי בזה? הרי בסוף הדבר זה סם. אני לא בא לטעון שהוא חיובי בפני עצמו, הוא חיובי למי שזה חיובי לו, אבל אני חושב ש... רגע, אנחנו מנתקים. נניח שזה משהו שהוא באמת יכול לעזור רפואי, ומי שצריך, מרשם רופא, את זה אני שם בצד, אני מאמין שיש על זה קונצנזוס, בטח לחולים סופנים. אוקיי. עכשיו, אני באמת רוצה להבין מה היתרון שאדם בוגר יצרוך את אותו צמח, שההשפעות שלו, הפסיכולוגיות וגם הנפשיות, הן לא חיוביות. אני לא מנסה לשכנע אנשים שכדאי להם לעשן, אני פשוט בא ואומר שזה טוב שהמדינה מסתכלת למציאות בעיניים ואומרת יש פה מעל מיליון צרכני קנאביס. אולי נכנעת למציאות? אני חושב שלא, אני חושב שהמציאות היא מה שקורה בעולם, ואם אנשים מעשנים אז לבוא ולהפליל את כולם, לבזבז משאבים משטרתיים ולפגוע באנשים שהם נורמטיביים לחלוטין. אוקיי, אז נשמע, זה סתם מיותר. אתה יודע, בעבר הרכבים והתשתיות בכבישים לא היו מותאמים לנסיעה במהירות גבוהה. Okay. ויש היום הטוענים שצריכים לאפשר בכבישים מהירים לנסוע על 140 קמ"ש. יכול להיות שזה יגרום יותר לתאונות דרכים, לא בטוח. יש מחקרים שדווקא אומרים שלא. אז יאללה, אנשים גם ככה נוסעים מהר, דוחות מיותרים. נקודות כן, אני מבין, גם אני מיותרות. מבין, אני חושב שההשוואה היא לא נכונה, כי כמובן שבכל הנושא של כבישים יש פה מימד של סכנה לשלום הציבור, וזה ברור שהתנועה חייבת להיות מותאמת. בשימוש סמים אין סכנה? לא, אני חושב שלא. אני יכול להגיד על עצמי, אני בן 35, הרבה אנשים בשכבת גיל שלי במדינה, וגם פחות מזה מעשנים, והם אנשים נורמטיביים, מוצלחים. פשוט עד עכשיו היה יושב מה מעליהם באשר איזה עננה. מה באשר לכוחות הביטחון? אז אתה לא יכול להחריג אותם. זהו, שהצעת חוק כן מחריגה מי שיש לו תפקיד ביטחוני. במהלך תפקידו. כן, כן, נכון, נו, אז הוא יוחרג, הוא יעשור בשימוש. אבל אני שואל, באמת, אתה חושב שחיילים שהם לוחמים בסופי השבוע שלהם... לא, חיילים בסופי שבוע כשהם בבית, אני לא רואה בעיה. השתמשו בסם הזה, זה סם לכל דבר ועניין. שוטרים בין לבין במשמרות שלהם, יהיו אחרי לילה של שימוש בסם, יתעוררו למשמרת בוקר. אתה לא רואה פה את הסכנה? אני רואה באותה מידת הסכנה מזה שהם יצאו לסוף שבוע וילכו למועדון וישתו בקבוק וודקה. האמת, זה אפילו עוד יותר מדאיג אותי. אבל בעצם אנחנו מכשירים זה... פה נבלה בטריפה, שימוש לא, באלכוהול, אף אחד לא טוען לא, שהוא לא, חיובי. לא, לא, אבל למה מותר לשתות אלכוהול? הנה, עכשיו נלך לפיצוציה, נקנה אלכוהול בשנייה. נכון. מה הבעיה עם זה? אנשים שותים, ואפשר לסמוך על האינטליגנציה של חיילים. אני אישית כלל חושב שצריכת אלכוהול צריכה להיות מותרת מגיל 21 ומעלה. מותרת, לא קנייה. עקב גם השלכות של אלימות שקורים בין בני נוער לאחר שתיית אלכוהול. כמה אירועים מאוד קשים שאנחנו מכירים, זה סלמון טאקה ורציחות כאלה ואחרות שקורים. ויתרה מכך, אם אלכוהול הוא לא חיובי, כן. זה לא אומר שצריך להוסיף לו עוד דברים שהם שליליים. האלכוהול אולי הוא תלוי מאוד בשימוש. מי שמשתמש בו בצורה מושכלת ובטוחה, זה בסדר. מי שעושה איתו שימוש, זה בעייתי מאוד. ואתה אבל... לא חושש שעכשיו, כרגע שעבר בעצם האי-הפללה על קנאביס, אז למעשה הסף ריגוש יתעלה, ויכול מאוד להיות שעוד
עשור, אני לא אומר שנה, שנתיים, אנשים יבקשו לאפשר צריכה בסמים יותר קשים. אני בן אדם בוגר, זכותי, אני אחראי על הגוף שלי, אני רוצה לצרוך סמים קשים יותר. תראה, זה באמת סוגיה לא פשוטה, אבל אני רואה ממדינות בעולם שכבר עשו את השינוי הזה, שזה הוביל, לא הוביל לעלייה בצריכה בסמים קשים. ההפך, יש נתונים שזה מוריד נהיגה עם אלכוהול, שזה מוריד תאונות דרכים, זה מוריד צריכה של בני נוער, ובעיניי זה דבר חיובי. הגיע הזמן שזה יקרה, ואני מאוד שמח, ואני מקווה שהמהלך הזה יעבור עד הסוף. בסדר גמור. משהו שיוסיף מקומות עבודה ויאפשר לאנשים לחיות חיים נורמטיביים. בהחלט הייתה שיחה מעניינת איתך, וגם זה נושא שחשוב כמובן להוסיף אותו לשיח הציבורי, ולא צריך כמובן לפחד או לחשוש לדבר עליו. נכון. ואני חושב שבסוף הדבר כן צריך לקוות, מאמין שאתה גם תצטרף לתקווה שלי, שגם אם ישתמשו באותו סם, ישתמשו בו לצרכים, אני מקווה, באמת רפואיים ולהקל על סבלם של חולים, ולא עוד משהו שיוציא מאיזון. בוא נגיד, שנסכים לא להסכים, כי אני צעירה. אומר שברור שהחולים צריכים לקבל, אבל אני אומר שגם המבוגרים שרוצים לעשן, אין סיבה לעצור את זה ולעצור את זה ולפגוע באנשים טובים במדינה הזאת. טוב, נקווה שבסופו דבר כלל עם ישראל יהיה בריא ומאושר. ללא כל חומרים, אני חושב שאפשר להיות okay, נכון, שמח. אנחנו לא מעודדים, אבל רק רוצים למנוע פגיעה מיותרת באוכלוסייה טובה. בסדר גמור. תודה לך. אז תודה רבה ששוחחת איתנו. לכם. שיהיה לך יום נפלא. יום אנחנו נפלא. עכשיו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה. מיד לאחרי אנחנו נהיה כאן ברחבת המשביר הישן בירושלים. כל העם, יש לכם הזדמנות עדיין להגיע ולשוחח איתנו. אנחנו כאן עד השעה 4. הפסקת פרסומות קצרה, אנחנו מחכים לכם. תודה רבה שחזרתם אלינו, אנחנו עדיין כאן, נמצאים בירושלים, מרכז העיר, ואיתנו נמצא כבר האורח הבא, צהריים טובים שלום, מה שלומך? צהריים טובים, קוראים לי שלום בגד, כמו שאמרת לך, וברוך השם, 10 מתוך 10. 10 מתוך 10. עם ישראל חי. עם ישראל חי וקיים, ואני ככה הבנתי שאתה תושב ירושלים ותיק. נולדתי בביקור חולים לפני 82 שנה. צעיר. כן, מהצעירים שבשכונה. וילדים, נכדים ו... יש לי 3 ילדים, 11 נכדים ו-14 נינים, מחכה לנינה 15. 14 נינים מחכה לנינה 15. אני באמת רק רוצה להגיד לך שאני חושב שבסופו של דבר זה הניצחון של עם ישראל. השרשרת ממשיכה. השרשרת ממשיכה בתפארתה בירושלים, לב מבטחו של העם היהודי. אני זוכר את ירושלים של 50,000 איש. אתה זוכר את ירושלים של 50,000 איש בילדות שלי. יהודים. יהודים אני מדבר. כן. ברוך השם, היום יש כבר כמעט מיליון, 952 תושבים, שמתוכם יש רוב גדול יהודי, ובעזרת השם הוא יגדל. 70-75% זה יהודים. נכון, נכון. בעזרת השם הרוב הזה יגדל. אז אני באמת רוצה לשאול אותך על נושא שהוא כרגע בוער על סדר היום. החלת ריבונות, איפה זה פוגש אותך שלום? תשמעי, בשבילי זה לא החזרת ריבונות, בשבילי זה החזרת שטחי מולדת. החזרת שטחי מולדת. וברגע שאתה מחזיר שטחי מולדת, אז יש לך גם ריבונות. זה כרוך אחד בשני, ואני חושב שחייבים לעשות את זה, ומיד, כי אם היינו מתנהגים באותה שיטה בזמנו בהקמת המדינה, כמו שמתנהגים היום עם התקשורת, הטלוויזיה וכל זה, בן גוריון לא היה מכריז על מדינת ישראל. אני רוצה שתפרט על הנקודה הזאת, זה מעניין אותי. תשמע, היום... מה שונה היום בהתנהלות שלנו, שאני מבין ממך שהיא פחות ציונית, מאשר למה שהיה בקום המדינה למשל? תשמע, בקום המדינה הייתה החלטה של בן אדם אחד שקראו לו בן גוריון, וצריך שיהיה גבר שיחליט, ואני מקווה שביבי יהיה לו את העוז והתעוזה כמו שהיה. הצבעת לו? אני לא הצבעתי לו, אבל אני מקווה שיהיה לו את העוז והתעוזה להכריז על החזרת שטחי המולדת לעם ישראל, כי אני לא מספח שום דבר. את הבית שלי אני לא צריך לספח, כי זה בית שלי. אגב, ראש הממשלה צופה בנו כרגע, אז אתה ממש יכול לפנות אליו ולהגיד לו את המסר הזה. אני פונה לביבי ואני אומר שיש רגעים היסטוריים אצל עם שהם לא חוזרים, ואם מפספסים אותם, מפספסים אותם לדורות ולמאות ולפעמים לאלפי שנים. אז אנא, תיקח את האחריות, תיקח את הביטחון, תכריז
למרות כל הקשיים, כי גם בהקמת המדינה היו קשיים, ואם לא תתנהג כמו גבר, אז זה יהיה דיראון עולם. החזרת שטחי מולדת. החזרת שטחי מולדת. אני מאמץ את המונח הזה, לא ריבונות ולא סיפוח, החזרת שטחי מולדת. כי אני לא יכול לספח את הבית שאני גר בו. נכון מאוד. זה בית שלי. אתה גם לא צריך לתת לשכן שלך את הסלון כדי שהוא לא יכעס עליך. נכון, אני לא חייב לתת לו את הסלון. מסכים מאוד. שלום, אני שמחתי על השיחה הזאת. תודה רבה. ואני גם מקווה שיצא ממנה דברים טובים. ואני מקווה שבראשון לשביעי אנחנו נתבשר שלמרות כל הקשיים ולא לפחד. ככל הנראה זה לא יהיה בראשון לשביעי, לא חשוב, ניקח עוד שבוע, עוד שבועיים, אבל לא לפחד. לא לפחד. לא לפחד. כי מי שמפחד הוא המפסיד. ומי שמאמין לא מפחד. מי שמאמין לא מפחד. שלום, תודה רבה. בנימה אופטימית זאת. בנימה אופטימית זאת, תודה רבה. תודה רבה ששוחחת איתנו. יפה, החזרת שטחי מולדת, אני אימצתי את זה. אפשר אולי ככה גם לכתוב את זה ככה מתחת לרעיון. וכבר עכשיו, מה זה? זה הכותרת שלי. זאת הכותרת שלך, החזרת שטחי מולדת, ואנחנו כבר רוצים לעבור לאורחת הבאה שלנו שנמצאת איתנו כאן ברחבת המשביר. צהריים טובים, לנשום. אומר לך לנשום? לא, אבל זה שם נהדר יכול להיות. זה יכול להיות בהחלט שם נהדר, פשוט זה כתוב בשרשרת. אז ניחשתי, צהריים טובים ל... דניאל. דניאל, נעים מאוד, דניאל. אז מה מביא אותך אלינו? מה מביא אותי אליכם? אז קודם כל ירושלים האמת הביא אותי זה שאני כרגע לא עובדת, אז הסתובבתי פה. ואז ישראל הנהדר עצר אותי ואמר בואי תנסי. עוזר ההפקה המצטיין שלנו. כן, האמת שהוא עשה את זה... המפיק, סליחה, לא עוזר ההפקה, המפיק. האמת שהוא עשה את זה ממש בנועם. אז מה הביא אותי לפה? הוא אמר, אם יש משהו שבוער בי, אז נראה לי נושא החינוך, כאילו שמעדד סביבנו, בטח בתקופה. את אשת חינוך? אני אשת חינוך, כן. לומדת? אני סיימתי ללמוד, אני מורה לביולוגיה. יפה. כן, מורה לביולוגיה, בעל יסודי. עשיתי שנה הפסקה, ועכשיו אני חוזרת ללמד בבית ספר. יאללה, בואי נדבר על חינוך. מה בוער לנו כרגע? מה בוער לנו כרגע? וואו, טוב, זה משהו שלאורך שנים בעיניי יש בו איזושהי בעיה מסוימת. ועכשיו בתקופה האחרונה, עם הקורונה וכל המצב, והיחס שמקבלים אנשי החינוך, אנשי ונשות החינוך, חשוב לומר שגם יש שם רוב נשי, והציפייה הזאת, שכאילו כל הזמן לתת ולתת ולתת, כן. ונראה לי שוכחים רגע מה קורה בפועל ביום-יום, כאילו מין ציפייה להיכנס לאלונקה, ואני בכלל שואלת איזו אלונקה, כאילו מי... מאוד אוקיי, כבד. טוב, כזה. בואי רגע נפשט את הדברים, כי בבקשה. הדעה שלי, אני נותן לך ספוילר, היא די חדה בנושא. כן. בתקופה האחרונה, בתקופת הקורונה, שהיא לא הייתה פשוטה לאף אחד, אני מאמין, בעולם. רבים מאנשי, מאזרחי מדינת ישראל, ישבו בבית, עבדו בכלל, מצאו את עצמם מחוסרי עבודה, כן. חלת פיטורים. כן. חלק, גם לא קטן מאוכלוסיית מדינת ישראל, נדרש לעבוד קשה הרבה הרבה יותר. אוכלוסיית המורים, בסדר, תקני אותי אם אני טועה, יכול להיות שאני טועה, לא יצא לחלט, לא פוטרה, המשיכה לעבוד, אני לא אומר הייתה בחופש, המשיכה לעבוד בצורה הרבה פחות סזיפית ממה שהיא רגילה, כי תמיד הטענה לעמוד מול כיתה של 30-40 ילדים זה הדבר הקשה ביותר. כל מה שביקשו מהם זה להחזיר 9 ימים. 9 ימים גם לא בסדר. תמשיך. כן. אז בואו נתחיל מהסוף. מה זה אומר להחזיר 9 ימים? כאילו, למי אני מחזירה? למה אני מחזירה? שפה נראה לי זו ההנחה הבסיסית, רגע, שצריך בכלל לשנות את השפה שבה מדברים. כאילו, למי אני צריכה להחזיר? ומעבר לזה... אולי להורים שהיו עם הילדים בבית ורוצים לחזור לעבוד? אז שיחזרו. אבל למה כאילו זה יוצא מצב שהמורות הן אלה שצריכות לתת לא יכולים, משהו מעבר? אין בעיה. כי הם צריכים לשמור על הילדים בבית. אין בעיה. אז אני אומרת, הם יחזרו לעבוד, אבל המורות יש הסכם עבודה. רגע, יש הסכם עבודה מול משרד החינוך, שההסכם עבודה אומר דבר כזה, אנחנו עובדות 10 חודשים, חודשיים עם חופש גדול, שכמובן החודשיים הם לא מלאים. ולמי שלא יודע או יודעת, המשכורת של אנשי חינוך מתפצל, כי אתה מקבל 10 על 10 חודשים, וזה מתפרס על 12 חודשים. אז זה לא שמקבלים יותר כסף. ומעבר לזה, מה הקריטריונים שהגדירו האם אנשי או אנשות חינוך עבדו פחות או יותר במהלך הקורונה? במקרה אימא שלי מורה, ואני יודע איך היא עבדה. כן. ולהעביר שיעור בזום, אולי מבחינה טכנולוגית זה מורכב, אבל מבחינה פיזית ומה שזה דורש ממך או מאותו מורה, זה הרבה פחות עבודה. אי אפשר להתכחש לדבר הזה, ואני גם מכיר מורות מקצועיות שהיו עושות זום בכמה ימים. מורה לספורט עשה שיעורי זום?
אני לא יודעת, אבל אני יכולה להגיד לך סתם, רעיון של שיעורי, שמורה של חינוך גופני יכול להעביר, אז הוא יכול להעביר רגע על האנטומיה, הוא יכול להעביר על דימוי גוף, הוא יכול לתת הרגלים מהבית, כאילו יש המון המון במקרה שיטות. במקרה חקרתי את הנושא, ולפחות ברוב המקרים הדבר הזה לא התבצע. אז שוב פעם, באמת אני שואל, עם יד על הלב, מעט הגינות, אף אחד לא אמר להוריד במשכורת, אבל לתת עוד 10 ימים, עקב זה שלפחות הילדים אין ויכוח שהיו בחופש גדול של משולש, לתת עוד 10 ימים, אבל לתת בלי למה? לפדות ימי זה, חופש. זה העניין, שכאילו למה לתת? לתת למאמץ של המשק הישראלי לחזור לשגרה. אבל זה בשביל לא זה יש לנו ממשלה, בשביל זה יש לנו בוודאי. נציגים שצריכים, במשרד החינוך שלה... שצריכים לשלם על, על, כאילו, על עוד עבודה נוספת. אבל הם לא פיתרו, הם לא הוציאו את המורים לחל"ת, וזה סיבה, היה הפתרון הקל. כי הם המשיכו לעבוד. למה? הם יכלו הם להגיד... לעבוד. לא נכון. יש מורות, רגע, מה לא נכון? רגע, שנייה, הם יכלו להגיד לכם, חברים, משבר לעבוד. קורונה, עזבו אתכם מזום, צאו לחל"ת 3-4 חודשים. זה משהו אחר. המורים היו קורסים. אבל לא עשו את זה. לא יפה. נגיד מה היה קורה אם, לא עשו את זה, מצב רגיל, הם עבדו. אז מה אם הכרת הטוב להגיד, וואה, לא פיתרתם אותנו, למה? תודה רבה? לא, רגע, רגע, אני צריכה להגיד תודה על זה שאני מקבל את הזכויות שלי, בואו רגע נשים את הדברים. אחת הבעיות עם קהל הציבור של אנשי ונשות חינוך, לחלק. זה תמיד הציפייה מהן לתת. גם עקב זה שיש שם רוב נשי, ש... אפשר לדבר על זה שעות, אבל... מה זה קשור הנתינה לרוב נשי? הרוב הנשי שיש בו מקום אמאי, שאיזשהו מקום מורה, היא גם אמא בסופו של דבר, היא מלווה אותם 8-9-10 שעות ביום, ותמיד הציפייה זה לתת over, כאילו כמות הישיבות שיש מעבר, מבחנים שלא מקבלים עליהם תשלום. אז תמיד יש את הציפייה הזאת שיתנו... אני לא חושב שנשים נותנות יותר מגברים. לא, אני לא אומרת נשים יותר מגברים, אני אומרת שבספציפית, במעמד הזה הספציפי, בתור מורה, גם תסתכל על רוב העבודות הטיפוליות, שמי שנמצא שם זה בדרך כלל נשים, עבודות סוציאליות, אחיות, שזה הרבה יותר רוב נשי. אני חושבת שהציפייה מלכתחילה היא לא נכונה, כאילו שהשיח לא מדויק בכלל על אנשי חינוך, ותמיד הציפייה מהם לתת מבלי סיבה אמיתית, אתם רוצים שניתן יותר, אין בעיה, שמעו לנו, איזה איש מקצוע אחר אתה מכיר פה שהיה את הציפייה הזאת ממנו? אני לא מכיר איש מקצוע שיש לו 180 ימי חופש בשנה, כמה? כן, 180 ימי חופש, לא יודעת בדיוק כמה, אבל זה גם נתון שהוא קצת בעייתי. כי אם אתה הולך, כי 180, לא יודעת בדיוק אם זה... אני בחנוכה, אין לי 8 ימי חופש. אבל אתה יודע מה ההבדל אצלנו? אני בפסח, אין לי 3 שבועות חופש. נכון. בקיץ אין לי 2.5 חודשים חופש, נכון. אין לי יום חופשי בנוסף אבל זה, בשבוע חופש. אבל זה בגלל שאצלנו במדינת ישראל מספר ימי החופש הוא בין הנמוכים ביותר לפי מדינות ה-OECD. אז באש... אנשי חינוך? לא, אני מדברת על כל אזרחי ישראל. כל אזרחי ישראל. יחסית אבל למדינות ה-OECD זה בין הנמוכים ביותר. אבל במדינות ה-OECD, ובזה נסיים כי קצת הערכנו, למורים ולתלמידים, לתלמידים יש הכי פחות ימי לימוד ולמורים יש הכי... לא, בהשוואה ל-OECD זה אותו דבר, זה הממוצע. אבל תמיד כשאתה משווה בין הורים למורים, אז יוצא שהורים הרבה יותר עובדים מאשר מורים, ופה בדיוק מגיע הקונפליקט. אוקיי, אז אנחנו חושבים ש... אני חושב שאפשר להסכים שצריך לעשות איזושהי רפורמה במערכת החינוך. מסכימה. שצריכה לקרות בהקדם, לא רק בעניין והסדרת העסקת המורים, אני חושב שגם מבחינת מה שנותנים היום לילדים, אפשר לשפר והרבה. יש שר חינוך חדש, בוא נראה אותו. יאללה, הלוואי. דניאל, תודה רבה. תודה רבה לך. שיהיה לכם המשך יום נעים. יום נהדר. תודה רבה, שוחחת איתנו. כן, גם נושא חינוך אפשר לבוא ולדבר אלינו, ואנחנו רוצים לצרף את האורח האחרון שלנו מכל העם היום בירושלים. צהריים טובים למי? צהריים טובים, אלי. תרים טיפה את המיקרופון רק שישמעו אותך היטב. אלי, כן. נעים מאוד. מה מביא אותך אלינו? קראתם לי, באמצע הרחוב. קראנו לך ובאת, גילית את הסוד, אנחנו כן. תמיד אומרים שאפשר... בסדר גמור. אז אם אפשר לשאול אותך, אחד הנושאים שכרגע נמצאים על סדר היום, והייתה אתמול הפגנה מרכזית במוזיאון תל אביב, נגד לקיחת הדמוקרטיה על ידי מערכת המשפט. יצא לך לשמוע על זה? כן. מה העמדה שלך? אם אתה יכול טיפה לקרב למיקרופון. האמת היא שלא התעמקתי, אין לי עמדה. אבל באופן כללי, מה שהיום, הנושא היום זה הקורונה. ולקורונה יש בעיה אחת בלבד. שאין לה כפייה על הראש. אם לקורונה הייתה כפייה, מדינת ישראל יודעת להתמודד עם כל מה שקשור לכפייה על הראש בצורה המיטבית והטובה ביותר. אני אשמח שתפרט. ברגע שזה... כמובן, בלי לגלוש למקומות גזענים, כפייה, סממן מוסלמי. חס ושלום, כשאני אומר כפייה, אני מתכוון למערכת הביטחון, אני מתכוון לצה"ל, אני מתכוון למוסד. אז בעצם, רגע, אני רק באמת רוצה לדייק את הדברים שלך, שחלילה אנחנו לא פה נפגע באף אחד. בעצם אתה אומר שכל מה שקשור לטרור ערבי, מדינת ישראל יודעת להתמודד, דברים אחרים פחות.
בדיוק כך. תראה, הקורונה זאת הייתה מתקפה על מדינת ישראל. על כלל העולם הגלובלי. אבל אנחנו בעיקר עסוקים במדינת ישראל ובעסקים במדינת ישראל, על הילדים שלי ושלך. בסדר גמור. אני כבר הייתי פה כבר בכמה וכמה התקפות שהן היו קשורות דווקא לאימות הישראלי-ערבי. אוקיי. ואני ראיתי איך המערכות מתפקדות. אני ראיתי איך במלחמת כיפור, שהופתענו לחלוטין. לחמת בכיפור? לא, אבל הייתי כבר ממש דקה לפני, ובשלום הגליל, מלחמת שלום הגליל הראשונה, אני ראיתי איך המערכות מתפקדות. טוב? הן מתפקדות במיטב שהיה אפשרי בנסיבות שזה קרה. ומלחמת כיפור היא הדוגמה הקלאסית והכי קרובה למתקפה של הקורונה. כי לא היינו מוכנים אליה. המחסנים לא היו מסודרים. לא היו פקודות מסודרות. אז רגע, באמת, אתה אומר שההתמודדות שלנו עם הגל הראשון לא הייתה טובה ברמת מחדל יום כיפור? מלחמת יום כיפור? בדיוק אותו דבר. להבדיל בדבר... אני חייב שתשים את האצבע, כי בסופו של דבר לא הייתה קריסה במונשמים, לא הייתה קריסה במטופלים. יחסית מניין הנפטרים, היהודים שנפטרו בעולם, הוא פי חמש או שש ממה שנפטרו במדינת ישראל. אני אתקן אותך. המתקפה היא לא בריאותית. אין בעיה בריאותית. המתקפה היא לא בריאותית. מה, ארגונית? המתקפה, הנזק למדינת ישראל... הוא לא היה בעניין של כמה מתו וכמה חלו, לא שאני מזלזל באף אדם שנפטר. האסון הוא אסון כלכלי. אנשים פה קרסו, ויש עוד יותר כאלה שהם לא יודעים שהם קרסו. שהם יקרסו. אבל שהם יקרסו. ואם אנחנו ניכנס לגל השני, אז מלחמת כיפור עוד יהיה זיכרון נחמד לעומת מה שקורה היום. אבל אני רוצה לחדד את העניין של כיפור. תשמע, בכיפור הצבא היו להם פקודות והיו הוראות, וכל אחד ידע בדיוק מה צריך לעשות. אבל כשהמתקפה הזאת קרתה, השערים של הימ"חים נפתחו, והטנקים יצאו, ואם היה תקנה שצריכים 9 חתימות בשביל להוציא טנק, אז לא היה צריך שום חתימה. ואם היה צריך להיות 6 אנשים בצוות והיו רק 2, הטנק יצא בכל זאת. שחררו את כל הכלים, את כל הלוחמים, והם יצאו לשדה הקרב. אני רוצה אבל להגיב משהו, כי כן. זה מעט מפריע לי. בסופו של יום, ביום כיפור, אנחנו עמדנו לאבד את המדינה. מדינת ישראל, על פי פרסומים זרים, הייתה כפסע מלהשתמש בנשק בלתי קונבנציונלי כדי להציל את מדינת ישראל. משבר הקורונה הוא משבר חמור, הוא משבר כלכלי קשה, אבל זה עדיין לא סכנת מוות וחיליון. אדוני, אנחנו כבר מזמן לא בגולה, אנחנו כבר מזמן אחרי מלחמת כיפור, ומגיע לנו במדינת ישראל לא לחיות בתחושה שאם ניצלנו ואנחנו עוד חיים, אז הכל בסדר. אנחנו כבר במצב של אחר לגמרי, וכלכלה בסיסית, אני לא מדבר על ארמונות ומטוסים, אלא כלכלה, חוג לילד, או תרבות וללכת לתיאטרון, אבל נראה לי שאתה לא ירדת לסוף דעתי בעניין של הימ"חים. לא, אין ספק שצריך להקל בירוקרטיה, אין ספק שצריך להקל על עסקים במשבר, אין ספק שצריך לשחרר רזרבות כלכליות שקיימות למדינת ישראל ויודעים שהן קיימות ומעדיפים לא לדבר עליהן. אני מסכים לחלוטין. אני פשוט חושב שההשוואה בין המלחמה אולי הקשה ביותר שהייתה לנו בארץ ישראל, אולי בעצם, טוב, זה כבר שאלה אחרת, העצמאות, זה כל מלחמה היא קשה. פשוט להשוות בין מלחמה שנהרגו בה טובי בנינו, 3,000, מעל 3,000 איש, לבין משבר הקורונה, עבורי הייתה מעט קשה. לא, הכוונה לא הייתה להשוות, זו, לא זו ההשוואה. ההשוואה זה בתפקוד המערכות. ובמקרה של מתקפת הקורונה, לא הכריזו על מצב חירום, אגב. אולי כן היה צריך לעשות, אבל לא הכריזו. אטימות מוחלטת. המנהיגות, לדעתי, תראה, בוא, אני שמעתי במקרה את הנאום של בנט אתמול, של שום, על מה שדעתו.
הבעיה היחידה שהוא לא בממשלה, ואם הוא היה בממשלה הוא לא היה אומר את מה שהוא אומר. יש איזשהו פער, נתק, הבנה, ואני אומר לך, אני עוד פעם משתמש בדומה של הצבא, תנו לסמלים לנהל את המלחמה, היא תראה הרבה יותר טוב מהגנרלים. ולכל הכלכלנים וכל המערכות שמנסות לנהל כלכלית, זה גדול עליהם וכבד עליהם העניין הזה, ואני אישית מאוד מאוד מודאג. אלי, תודה רבה, שמחנו לדבר איתך, בוא נאחל באמת שיהיה טוב יותר למדינת ישראל. תודה רבה לך. ויש עוד אורח אחד שאנחנו רוצים לצרף, ככה באמת באמת הפעם לסיום, ביקש, ואנחנו כמובן נאפשר, כי בסופו של דבר כל העם, זאת התוכנית שלכם ובשבילכם. צהריים טובים למי? צהריים טובים, עובד אברהם, פה מרמת שלמה בירושלים ברכס. מה קורה? חיוך יפה, בוא ספר לנו מה, למה אתה כל כך מאושר היום, קרה משהו חיובי? אני אגיד לך משהו שעולה לי בראש עכשיו. היום קמתי בארבע בבוקר עם כאבים. מה זה כאבים? וירוס קטן, לא קורונה, כן? משהו שעבר לנו כבר, הכל, משהו קטן, כן? ואמרתי, בונה, מה אנחנו מתרגשים? כל אחד ממורמר על זה, זה לא הולך לי, זה לא עובד, למה זה לא עובד? אתה מבין, בעצם בן אדם בריא יש לו הכל. רוצה, תראה, ערוץ 20, תהנה, אתה רוצה לעשות משהו אחר, תעשה, תהנה, אבל תשמח, יש לך בריאות. זה כזה מה שעלה לי. מודה אני לפניך. מודה אני לפניך, מלך העולם. החזרת בי נשמתי. כן. חמלה רבה, אמונתך. יפה. ואני באמת מתחבר לדברים שאתה אומר, כי באמת גם מהמקום האישי, ברגע שהבריאות האישית שלך נפגעת, או של מי מהקרובים אליך ביותר, אתה ברגע אחד מקבל פרופורציה. בטח. שכל צרה שהייתה לך בבנק, בעבודה עם האישה, מתגמדת. נכון, נכון. כמה שזה נכון, כמה שזה נכון. תשמע, באמת, כאילו, ובמיוחד אני חושב ש... אתה יודע, אתה אומר, מאז הקורונה, אז אתה אומר, בונה, משהו, אתה יודע, אנשים צריכים להיות מאוחדים יותר, ואני חושב שבדיוק הפוך קרה, לצערי, בוא נגיד את האמת. אתה מרגש את האחדות בה? הרגשתי שנייה הפוך. מה, בוא תספר. אני אספר לך למה. קודם כל, אתה יודע, לפעמים אנשים רואים יותר מדי טלוויזיה, לא שאני עושה פרסומת לזה, כל אחד ש... המטרה זה להידבק בהקדוש ברוך הוא, כן? אבל כשיש עליהום על אנשים מסוימים, על מי מבין? עליהום? נגיד, חרדים? על חרדים, עליהום. עכשיו, ודאי ש... זה מפריע לך? אני אגיד לך... אבל אולי זה היה עליהום מוצדק. בוא, אז נכון, אז רגע, אז גם נכון, היו דברים לא טובים שם. מה? אז לא הקפידו בהתחלה. אולי כאילו הסבירו להם שצריך להקפיד? לא הסבירו להם. מבלבל אותך, אבל בכוונה. נכון, בסדר. יכול להיות שלא הסבירו להם איך צריך להתמגן? אוכלוסייה שלא צורכת טלוויזיה, סמארטפונים? שמע, זה לא נכון. הרבה יש להם סמארטפונים, הם יודעים, מודיעים, זה מפה לאוזן. לא, זה לא שאנחנו חיים באלסקה עכשיו. אבל היום בבוקר פרסמו נתוני קורונה. נכון. כ-20%, בין 20-25%, אל תתפוס אותי, מהנדבקים הם מערים חרדיות. נכון, נכון. בגל הראשון, רק שנייה, בגל הראשון זה היה יותר קרוב לאזור ה-60. כן. אז אולי דווקא האוכלוסייה הזאת כן ממושמעת ויודעת להתנהל בצורה אחראית? אז דבר ראשון, תזכור, יש מניינים, יש שחרית מנחה ערבית, יש גם מסיבות ואירועי תרבות שעכשיו פתחו חזרה. נכון, נכון, אבל זה אוכלוסייה יותר קטנה. כאילו, לא כולם הולכים למועדונים. אתה מבין? גם לא כולם הולכים להתפלל. אז נכון, אז הנה, זה היה עכשיו אצל החרדים, ועכשיו, זה לא משנה מי, כל אחד עם המדים שלו, זה שטויות, אתה מבין? אנחנו צריכים שיהיה סובלנות, אתה מבין? עכשיו, מה אני אומר? שבן אדם לפני שמגיב, ואני רואה הרבה לפעמים מצערי, בכל מיני אתרים מסוימים, בן אדם מגיב. טוקבקים? כן. בונה, תיזהר, יש למי למכוח, נשמה. אתה לא רוצה להגיד דבר טוב? בסדר, אבל תגיד בטוב טעם. אני מכבד אותך, זה, אבל אתה יודע, בלי לנבל את הפה, בלי לדבר דברים. שומר פי בלשונו. שומר מצרות נפשו, כפשוטו. אשריך, אני באמת מודה לך על השיחה הזאת. שמחה רבה. ובאמת בואו נאחל לאחדות עם ישראל. בדיוק, זהו, לאהוב את כולם, כולם אהובים, כולם נחמדים, וכולנו הבנים של הקדוש ברוך הוא. נכון, אפשר גם לא להסכים. נכון, אפשר. הרמב״ם אומר, כמו כשם ש... שהם פרצופיהם שונה, כך דעותם שונה, וזה יפה, בסדר, אין בעיה. תודה רבה ששוחחת איתנו. בשמחה רבה. שמחנו מאוד שלכם שאתם נעים. כל הישועות. אמן ואמן.
אז זהו, עוד תוכנית של כל העם הגיעה לסיומה. הפעם היינו במרכז העיר ירושלים. גם מחר, בשעה 3, אנחנו נהיה שוב בתוכנית כל העם, הפעם בהגשת עודד מנשה היקר שלנו. תודה רבה שצפיתם בנו, כל העם מירושלים. המשך יום נעים.